ערב טוב, ערב טוב לכולם, שומעים אותי? ערב טוב לכולם, אני מקווה שכולם שומעים ורואים, רק תאשרו לי בתגובות, שאני אדע שאתם איתי ואז נוכל להתחיל. אוקיי, ניתן כמה שניות למי שרוצה, בעיקר להנהלת לין, לשתף את זה בקבוצות שלהם, לפני שאנחנו מתחילים בשידור. טוב, אז שוב ערב טוב לכולם. מי שעדיין לא מכיר אותי, אני עורך דין איתן פלג. לפני כ4 שנים, כשנוכחתי בעוול שגורמים לילדים המיוחדים בכל נושא הקצבאות, פרסמתי פוסט ופניתי לשר האוצר במכתב. אמא אחת בשם עדן יצרה איתי קשר ואמרה לי שקמה קבוצה של הורים לילדים מיוחדים בשם לין, ועשתה את החיבור הזה בינינו לפני כ4 שנים. ומאז אני מסייע להתארגנות הנהדרת הזאת, שההנהלה שלה כבר תקופה ארוכה בנויה מ4 אנשים נפלאים, שזאת לי מויאל ושלומי כהן, אבי כהן ואפרת, שביקשו ממני להעביר היום את ההרצאה בפייסבוק לייב לגבי זכויות הילדים המיוחדים. ניתן לו לכמה אנשים להצטרף ואנחנו נתחיל בהרצאה. לגבי לין, כמו שאני רואה את הפעילות הרבה שלהם ב4 שנים האחרונות, אני חושב שהיו להם 2 הישגים מאוד בולטים. אחד מהם זה הנושא של העלאת הקצבאות. מי שחווה אותו, שהקצבאות עלו בצורה דרמטית ודרסטית ביותר. זה היה ההישג הראשון, והיה ההישג השני שניהלנו משפט לפני כשנה, מי שעקב אחרינו, לגבי המענקים שניתנו לילדים בתקופת הקורונה, שלמשפחות שיש מספר ילדים מיוחדים לא שילמו להם את ה-150% על המענקים האלה. לפני כשנה זכינו בזכייה שהערך הכלכלי שלה היה כ-20 מיליון שקל עבור הילדים המיוחדים. ההישג הנוסף, שיש פה בית חם להורים ולמשפחות ולילדים, לכל מי שרוצה לדעת ולשאול, שזה לדעתי החשוב ביותר בשגרה. אני עורך דין בכל נושאים של נזקי גוף ותביעות ייצוגיות. הסניף הראשי שלנו נמצא בחיפה, יש לנו עוד סניף בתל אביב. אני כבר כ-26 שנה בתחום. וזהו, אנחנו ננצל את הערב הזה בשביל בעיקר לענות על שאלות. אני קיבלתי באמת עשרות שאלות וביססתי עליהן את ההרצאה שלי הערב. אני רוצה לעשות את זה כמה שפחות תיאורטי וכמה שיותר מעשי, כדי שתצאו מהערב הזה בהרגשה שהתקדמתם, שקיבלתם, שאתם יותר יודעים ויותר טובים בתחום מאשר הייתם לפני ההרצאה. אז החלטתי שאת המסלול של מימוש הזכויות לילדים המיוחדים נעשה בהתאם למסמכים שקיימים, וכך גם תכירו את המסמכים. אז בשלב הראשון יש לנו את טופס ב' למד 7821. זה למעשה טופס התביעה לגמלת ילד נכה, שממלאים בשלב הראשון כשרוצים לקבל את ההכרה הראשונית. כל אחד לפי המקרה שלו. הטופס מאוד קל למילוי. יש פה בעמוד 2 רשימה של עיקר התסמונות, ליקויים, בעיות
רפואיות, וכתוב אפילו ליד כל אחת איזה מסמכים מומלץ לצרף כדי למקסם את סיכויי הזכייה בעניין הזה. אז באמת להקפיד למלא את התביעה הזאת בצורה מלאה, לצרף את כל המסמכים הרפואיים שקשורים לנושא של הבעיה ממנה סובל הילד, כל המסמכים הרפואיים, מסמכים מהמוסד החינוכי, ואני ממליץ תמיד מסמך מכל מי שמטפל בילד, שמכיר את הילד, שנוגע בילד, כמה שיותר, יש יותר נקודות מבט שמומחשות במסמכים האלה, ככה סיכויים לזכות הם גדלים, ולפעמים גם התביעה ממולאת בצורה כל כך טובה ומיטבית, שלפעמים גם הזכאות ניתנת על בסיס מסמכים בלבד. ולכן יש חשיבות מאוד גדולה במילוי נכון של הטופס הזה. אז זה הטופס הראשון. אנחנו מגישים את הטופס הזה לביטוח לאומי. היום אפשר לעשות גם הכל דרך האזורים האישיים, שזה מאוד מומלץ ונוח, וגם להתעדכן בסטטוס התקדמות התביעה. עכשיו, בשלב הבא, מה קורה? בדרך כלל מקבלים זימון לוועדה רפואית. לגבי הוועדות הרפואיות, אני כעורך דין, ואתם תעשו את ההתאמות הנדרשות, תמיד מעדיף להגיע עם לפחות 2 מלווים והילד, מאחר ואני סבור שלא ניתן לקיים באמת ועדה כשהילד נמצא משך כל זמן הוועדה בתוך חדר הוועדה. לא בריא, לא נכון, אי אפשר לתאר בפני הוועדה את כל קשיי היומיום והבעיות שיש עם הילד. כשהילד יושב שם ושומע, זה עלול גם לגרום לנזקים, ומה שקורה הרבה פעמים, שההורה היחיד שנמצא בחדר עם הילד, כשהוא יוצא משם מרגיש שהוא לא היה חופשי לתאר את כל הבעיות שהוא רצה, ולכן אני ממליץ להגיע לפחות 2 מלווים, זה שיודע יותר לדבר ולהתבטא ומכיר, שישב כל הוועדה בפנים, והשני יהיה בכמה דקות שבודקים את הילד, רואים את הילד, ואז לצאת עם הילד החוצה, ושההורה השני יישאר ויוכל לדבר באופן חופשי, בלי לפגוע בילד ובלי לגרום לו נזקים, ויוכל לדבר באמת בצורה חופשית. אני מציע להכין איזשהם ראשי פרקים בהתחלה, כדי פשוט לוודא שכל מה שרציתם אכן עלה בוועדה, וגם את המסמכים העיקריים, למרות שמסרתם אותם, שיהיה לכם אותם כדי לוודא שהוועדה באמת ראתה אותם. אני במענה לשאלות אומר שכן, אני ממליץ למרקר לוועדה, כי לפעמים מרוב עצים לא רואים את היער, אז במסמכים החשובים לתת להם את זה ממורקר, ופשוט למקד אותם בצורה הטובה ביותר שאפשר לבעיות שקיימות. כמובן שלפני שאתם חותמים שם תוודאו שהכל נרשם בצורה נכונה, והכל עלה והכל נכון, ובאמת הוועדה בכמה דקות שיש שם שיקפה בצורה הטובה ביותר את מצב הילד. לצערי הוועדות לא יהיו איתכם בבית, לא בשעות הקשות, לא בשעות של הלילה, לא בשעות שהילד מתפרץ או כל שעות אחרת, ויש לכם באמת אתגר של כמה דקות להמחיש לוועדה את כל הקשיים האלה בצורה המיטבית, ולזה צריך להיערך. עכשיו, קורה הרבה פעמים ששואלים את הילד שאלות והוא עונה תשובות שלא ברור מאיפה הוא לוקח את זה, זה חלק מהעניין. אז כשהילד יוצא עם אחד המלווים, אפשר להעמיד את הוועדה על הטעויות שהיו פה או על האי דיוקים, כדי שהוועדה לא תטעה. אני רואה הרבה פעמים שהילד פתאום מספר שהוא מגיע לבד לבית ספר, חוזר לבד וזה ממש לא נכון. אז יש את הזמן של ההורה, גם בעל פה וגם על בסיס מסמכים, לתקן ולדייק את המצב. עכשיו כך, במידה ומגיעה התוצאה של הוועדה, קודם כל, היום היא מגיעה די מהר, מי שיש לו את האזור האישי יכול באמת להתעדכן בדרך כלל בקצב של ימים בודדים בהחלטת הוועדה, ואם לא, יש את האפשרות של יצירת קשר ואפשר לנדנד ולקבל את התשובות בצורה מהירה יותר, אבל אני לא מסתפק בקבלת ההחלטה. מבחינתי, חובה
לקבל את הפרוטוקול המלא, לקרוא טוב מה כתבה הוועדה בנימוקים, איך היא מסבירה את מה שהיא קבעה, ובלי זה, מההחלטה עצמה אפשר ללמוד מעט מאוד. אני רואה הרבה פעמים הורים שהולכים לערעור בלי שהם עיינו אפילו פעם אחת ולא קיבלו לידיהם בכלל את הפרוטוקול. זה בלתי אפשרי. אי אפשר לערער בצורה טובה על ועדה מדרג ראשון אם לא קראתם ולא ראיתם בדיוק מה הייתה הדעה והעמדה של הוועדה מדרג ראשון ולא הבנתם מה צריך לתקן. אתם עלולים ליפול בדיוק לאותו בור, ולכן ההמלצה שלי היא לקרוא טוב את הפרוטוקול ולראות איך אתם מתגברים על התקלה או על הבעיה שהייתה בוועדה מדרג ראשון. לצורך הגשת ערעור לא צריך טופס מיוחד, פשוט לכתוב מוגש בזאת ערעור על החלטת הוועדה הרפואית ביום כך וכך, לפרט בקצרה את נימוקי הערעור. תמיד אפשר להוסיף נימוקים ממש גם ביום הוועדה, במעמד הוועדה. אם יש משהו שאתם רוצים להוסיף אותו, אתם יכולים. ועוד דבר שאני רוצה שתדעו, ערעור זה הליך שאי אפשר להפסיד בו. כלומר, אם הוועדה סבורה, אם זה ערעור שלכם, לא של ביטוח לאומי, אלא ערעור שלכם, והוועדה אחרי הבדיקה חושבת שהילד קיבל יותר מדי בדרג ראשון, חובה עליה להזהיר אתכם שהיא מתכוונת להוריד את אחוזי הנכות, ולאפשר לכם או לטעון בעניין, או להביא חוות דעת בעניין, או אפילו למחוק ולמשוך את הערעור. כך אם ועדה מורידה בלי לעשות את זה, זאת עילה טובה ודי בטוחה להגיש ערעור לבית הדין ולזכות שם, ואז הקביעה של ועדת הערר תבוטל. אז ככה שמבחינת ערעור הסיכון הוא נמוך עד אפסי. מבחינת התייעצות עם עורך דין, אני חושב שכל עוד הייעוץ הוא לא כרוך בתשלום, אז כל אחד על פי שיקול דעתו כמובן יכול לגשת לפני, יכול לגשת לפני הגשת התביעה, יכול לגשת לפני הוועדה הרפואית, יכול לפני הערעור. כל אחד לפי השלב שמתאים לו, יכול לפנות גם למספר עורכי דין, לראות עם מי הוא מתחבר, עם מי לא, ואז להחליט באיזה דרך הוא רוצה להתקדם, לבד, עם עורך דין, עם מי. זה בהחלט כל אחד והבחירה שלו, והכל מקובל, כל עוד אתם מרגישים שאתם ממצים את הסיכוי של הזכייה. עכשיו, לאחר הוועדה הרפואית לערערים, למעשה אין לנו יותר ערעורים רפואיים, כי הערעור הבא הוא כבר ערעור משפטי לבית הדין האזורי לעבודה. לא ניתן בבית הדין האזורי לעבודה לטעון טענות רפואיות. אי אפשר לבוא לשופט ולהגיד לו, קבעו שהוא סובל מתסמונת כזאת והתסמונת היא בכלל אחרת. הוא לא מתעסק ברפואה. בבית הדין אפשר לעלות רק טיעונים משפטיים, ולדעתי פה הכדאיות והצורך בעורך דין הוא הרבה יותר גדול, למרות שעל פי החוק אין חובה בזה, אבל אני חושב שפה כבר הקטע של עורך דין הוא הרבה יותר חשוב. זה מבחינת ניהול הערעור. בדרך כלל בתי הדין לא קובעים בעצמם את הקביעה במקום הוועדה, אלא מה שהם יעשו בדרך כלל הם יחזירו את התיק לוועדה כדי שהיא תדון מחדש. היה לי לאחרונה תיק שטיפלתי בו, שהיה מאבק קשה להכרה בילד על הרצף האוטיסטי, והוועדת הערר אחרי מאמצים רבים הכירה בו, אבל קבעה לו ילד בן 10 ומשהו, קבעה לו נכות זמנית. מה שהיה מאוד לא מקובל ונוגד את ההיגיון ואת הדין ואת הכל. פנינו לבית הדין, אז שוב בית הדין לא קבע בעצמו, אלא החזיר את זה לוועדה עם הנחיות מאוד מפורשות, כדי שהיא תבדוק מחדש את העניין. במידה והם מפסידים גם בבית הדין האזורי לעבודה, יש אפשרות לבקש בקשת רשות ערעור מבית הדין הארצי לעבודה, במקרים החשובים, וזה בהחלט זה ניתן לעשות, ואנחנו באמת עושים את זה לא אחת. סיימנו תהליך בצורה כזאת או אחרת, וחלה נאמר, או שבאמת חלה החמרה חס וחלילה במצב של הילד, או שאנחנו רוצים לנסות שוב, אולי בדרך אחרת, אולי השגנו מסמכים יותר טובים, אולי למדנו קצת מהסבב הקודם. אז יש לנו את האפשרות חצי שנה לאחר הקביעה הקודמת להגיש בקשה לבדיקה מחדש, טופס בית למד 7824, שנקרא בקשה לבדיקה מחדש למקבל קצבת ילד נכה. שוב, טופס מאוד קל למילוי,
ממלאים, מתארים במה השתנה בעיקר מצבו הרפואי של הילד, מצרפים מסמכים רפואיים שמעידים על השינויים שהיו, ומגישים את זה מחדש, ושוב מתחילים את כל התהליך מחדש. פה כמובן שצריך יותר להיזהר, בניגוד לערעור, אם הוועדה מתרשמת שיש שיפור במצב, הכל פתוח. כלומר, רוב הוועדות לא רעות מספיק בשביל לבטל, אבל בהחלט הן יכולות לעשות את זה. בניגוד לערעור שהן חייבות להזהיר מראש, פה זה נתון לשיקול דעתם. אז פה המוטיבציה שלכם להתייעץ קודם ולבדוק טוב את הדברים היא עולה. אפשר לאבד פה ניקוד ולקחת את זה בחשבון. אני רק אומר משהו להרגעה. אני אשתדל לענות היום גם על כל השאלות שקיבלתי וגם על כל השאלות שאני רואה שמצטברות פה, אבל אני לא אנטוש אתכם גם אחרי זה. כלומר, אני אקדיש את מחר למענה לשאלות שעלו ואני לא הספקתי לענות עליהן. אף אחד לא יישאר בלי תשובה, אז תהיו רגועים מהבחינה הזאת ואנחנו נענה על הכל. טופס נוסף שכדאי להכיר זה בקשה לבדיקת תלות למקבל קצבת ילד נכה. זה הטופס, הוא נקרא טופס בית למד 7828, בקשה לבדיקת תלות למקבל קצבת ילד נכה. אני נתקל בהרבה מקרים שהילד כבר מקבל קצבה על משהו, הוא סובל ממנו, למשל אם הוא מצוי על הרצף האוטיסטי, הוא מקבל קצבה, אבל משום מה אף פעם לא נבדק נושא התלות. ואז אם קורה מצב כזה, אז ההורים יכולים למלא את הטופס הזה ולבקש שנושא התלות ייבדק ולמקד את זה אך ורק בנושא התלות. מה שכדאי לצרף לטופס שכזה זה בעיקר אישורים רפואיים ואישורים מהמוסד הרפואי שמצביעים על התלות של הילד בעזרה בפעולות היום-יום. אם זה בניידות, אם זה בלהתקלח, אם זה בלהתלבש ולהתפשט, אם זה בלאכול, כל פעולות היומיום האלה, כדאי שיהיה לזה גיבוי תיעוד בכתב, זה מאוד מקל על הדברים, כדי שבאמת יאשרו לו את התלות. אני אומר עוד משהו, גם אם הילד מקבל נאמר קצבה בשיעור של 100%, והוא יקבל רק 5 נקודות תלות, שזה מבחינת תלות זה 50% קצבה, עדיין כדאי להגיש את זה, כי תלות זה למשל הדרך הטובה ביותר והנכונה ביותר לקבל הנחה בחשמל. אז גם אם הקצבה של הילד לא תעלה, הוא יתחיל לקבל הנחה בחשמל, וזה בהחלט לאורך זמן הנחה שכדאי לממש אותה ולנצל אותה, וכל מה שקשור בזה. עכשיו, עוד דבר שאני רוצה לומר לכם בנושא התלות. יש טבלאות תלות שכולכם, כל מי שמתעניין בעניין חייב להכיר אותם. הטבלאות האלה מחולקות לפי נושאים שדיברתי עליהם. נושא ראשון זה ניידות בתוך הבית, נושא שני זה הלבשה והפשטה, נושא שלישי זה רחצה, אחר כך זה אכילה ושתייה, נושא רביעי, והנושא החמישי זה היגיינה אישית. עכשיו, אתם פשוט מדפיסים לעצמכם או רואים את הטבלאות האלה, קל מאוד להגיע אליהם באינטרנט, ומי שלא יצליח, אני אעזור לו שיכתוב ונעזור לו להגיע לשם. ואז, פשוט מה קורה פה? בכל נושא כזה, מחולק לפי גילאים, בכל גיל יש ציון לכל רמת תלות. כלומר, אם אני אקח לדוגמה, בהלבשה והפשטה, אם הילד בגיל בין 3 ל-5 והוא מתלבש ללא עזרה, אז הוא יקבל 0 נקודות. אבל אם הוא זקוק לעזרה מלאה בחלק גוף עליון ותחתון, הוא יקבל 2 נקודות. וזה מחולק בכל נושא לגילאים 3 עד 5, 5 עד 6, 6 עד 7, 7 עד 14 ו-14 עד 18. עכשיו, ככל שהגיל עולה, גם הניקוד עולה. כלומר, אם אנחנו נראה פה לדוגמה אנחנו נראה באכילה ושתייה. אם הילד זקוק לעזרה חלקית באכילה או שתייה
בגיל 3 עד 5 זה נותן 0, כי זה הגיוני שבגיל 3 עד 5 הוא זקוק לעזרה חלקית באכילה או שתייה, זה לא מקדם אותנו, זה נותן לנו 0, אבל אם הוא יישאר באותה רמת תלות בגיל 14 עד 18, זה כבר נותן לו 2 נקודות. אז ככה שבכל נושא מחולק לפי קטגוריות של גיל, אתם יכולים לעבור בעצמכם על הטבלאות, ואתם מכירים את הילד יותר מכל רופא שיהיה בוועדה, ויותר מכל מי שיהיה מעורב בתיק, ואם אתם תמלאו תיתנו ניקוד בעצמכם, לפי נושא ולפי גיל לילד שלכם, אתם תדעו בדיוק אבל כמה ניקוד הוא אמור לקבל, ובהתאם לזה תדעו איך לפעול. אם אתם רואים שהגעתם לניקוד שהוא בין 5 ל-7, אז אתם יודעים שהוא יקבל על זה 50% קצבה. ואם הוא יקבל 8 עד 9, אז זה כבר 112% קצבה. ומ-10 עד 12 זה 188, ואם זה 13 ומעלה, אז זה 235. וככה אתם יודעים גם מה מגיע לכם, וגם על מה להתעקש, וכמה להרחיק לכת, כי אף אחד לא מכיר את הילד שלכם כמוכם, ואתם יודעים למלא את הטבלה הזאת, אם תמלאו אותה באמת, בלי לשכנע את עצמכם שהמצב הוא יותר טוב או פחות טוב מהקיים, אז אין מישהו שמכיר את הילד יותר מכם, ואתם יכולים לעמוד ולהתעקש שיקבל בדיוק את הנקודות תלות שמגיעות לו. וזה נקודות תלות שהן חשובות הרבה מאוד בחינות, גם מהבחינה הכלכלית, הנחות, וגם השפעות על הביטוח הסיעודי אם יש, וכל מיני דברים כאלה. אז לכן אני באמת מציע לכולם לעבור על הטבלאות האלה, למלא את זה לפי גיל הילד, בדיוק על הניקוד שאתם חושבים שמגיע לילד, ולהגיע לתוצאה הנכונה שעליה אתם נלחמים. עכשיו, כדי לסייע לכם, להביא מהמוסד החינוכי אישור שבאמת בנושאים של הלבשה, של ניידות, של אכילה, של היגיינה בשירותים, הוא זקוק לעזרה רבה עם תיאור כמה שיותר מפורט, ואז זה יחזק אתכם מבחינת תיעוד, גם המוסד הרפואי, גם הרופאים מטפלים, כל מי שמכיר את הילד, עובדות סוציאליות או מרפאה בעיסוק, כל מי שמוכן לעזור לעניין הזה יבורך. תקראו מה הם כתבו כדי שתראו שזה באמת תואם את המציאות ולא מכשיל אתכם, ועם זה אפשר להתקדם הלאה ולהצליח. נקודה שהרבה טועים בה, לא רק כהורים ומשפחות, אלא אני נתקל בהרבה אי הבנה בעניין הזה. אם אני אשאל את ההורים לילדים המיוחדים כמה אחוזי נכות רפואית יש לילד, כמעט כל מי שיענה לי בעצם טועה. ולמה? כי חשוב להבין, מה שקובעים בוועדות הרפואיות בשגרה, בביטוח לאומי, בוועדות שאתם מוזמנים עליה בשגרה ביום יום, זה לא אחוזי נכות רפואיים, אלה אחוזי קצבה. אחוזי קצבה, זה מה שקובעים שם. אם זה 50, אם זה 100, אם זה 112, 188, 235, אלה אחוזי קצבה, אלה לא אחוזי נכות רפואיים. מה זה אומר? זה אומר שאם יש זכויות שבשביל להשיג אותם אני צריך שיקבעו לילד כמה אחוזי נכות רפואית יש לו, אני צריך לעשות משהו אחר. ובזמנו מה שהיו עושים הורים במקרים האלה זה מגישים בקשה לפטור ממס הכנסה, משלמים אגרה של היום זה עומד על משהו כמו 700 שקל אגרה, סדר גודל, ואז הילדים היו מוזמנים לוועדות שהיו קובעים שם את הנכות הרפואית שלהם, לא את אחוזי הקצבה, את אחוזי נכות הרפואיים שלהם. היום, בתקופה האחרונה, ביטוח לאומי עשה פה צעד מבורך לטובת ההורים, כשהוא הוציא את טופס בית למד 3533, זה הטופס, שמי שמעוניין שהבן שלו ייבדקו אחוזי הנכות הרפואיים שלו, זה הטופס שהוא צריך למלא אותו. אין פה אגרה, בניגוד למה שקורה במס הכנסה, אין פה אגרה, ולכן המסלול הזה, הטופס הזה, הוא עדיף על פנייה ישירות למס הכנסה, ובו מומלץ וצריך להשתמש. ממלאים את הטופס, מצרפים שוב את כל המסמכים הרפואיים, ומגישים את זה לביטוח לאומי, ופה אתם מוזמנים לוועדה רפואית שקובעת, שוב אני אומר, את אחוזי הנכות הרפואיים של הילד. עכשיו, מניסיוני, מה שכדאי לוודא קודם, מאחר וזה נושא שהוא יחסית חדש, כדאי לוודא שלמשל יהיו רופאים מומחים לילדים בוועדה, מאחר וגם ביטוח לאומי עוד קצת
מעכל את ההליך הזה, קרה לי שהגעתי לוועדה ולא היה שם למשל פסיכולוגית או פסיכיאטרית של ילדים, וההורים נאלצו לחזור ולהגיע שוב, אז כדאי לוודא את זה. ואז מגיעים לוועדה, ובוועדה קובעים אחוזי נכות רפואיים. מה נותנים האחוזי נכות הרפואיים האלה? אז לדוגמה, לאחרונה הצגתי ילד בסניף ביטוח לאומי ברמת גן, בדיוק עם בקשה שהוגשה באמצעות טופס בית למד 3533, ההורים עברו לבית חדש ונאלצו לשלם, נדרשו לשלם מס רכישה של כ-200,000 שקלים. הגשנו את הטופס הזה, הילד הגיע לוועדה, קבעו לו שם 100% נכות רפואית, לא אחוזי קצבה, אלא 100% נכות רפואית, ואז עשינו צעד גדול לקראת קבלת פטור ממס רכישה. את המס רכישה הזה אפשר לקבל אם הילד מקבל 100% נכות רפואית יציבה, או 50% נכות על סעיף של שיתוק, או 100% נכות זמנית עד הגיעו לגיל 18. שלושת האפשרויות האלה הם בסדר. אחרי שיש לנו ביד את הפרוטוקול, את ההחלטה והפרוטוקול שהילד באמת קיבל, למשל את ה-100% נכות רפואית יציבה, אנחנו מכינים בקשה לבית משפט לענייני משפחה. ולמה? הפטור פה הוא אישי. לכל בן אדם יש זכות פעמיים בחיים לקבל את הפטור ממס רכישה הזה. עכשיו, ההורים פה שבאמת הורים נהדרים וקנו בית שיתאים לילד והתחשבו בכל תכנון הבית בילד, שיהיה לו מקום לטיפולים ולמשחקים ולכל הדברים האלה, הם למעשה מבקשים להשתמש בפטור של הילד, וצריך לשכנע את בית המשפט קודם כל שהילד יגור שם ושהבית נרכש גם לטובתו. אז מכינים בקשה כזאת, בית המשפט מנחה את היועץ המשפטי לממשלה להגיב לעניין הזה, ובסופו של הליך יחסית פשוט מקבלים את האישור, מצרפים את ההחלטה עם הפרוטוקול ואת אישור של בית משפט לענייני משפחה למס הכנסה, והנה יש לנו פטור חשוב ממס רכישה. חשוב שהפטור יהיה לפחות יום אחד מלפני הרכישה, כלומר כשקובעים את התחולה, חשוב שהתחולה תהיה לפני רכישת הדירה, לפחות ביום אחד. זה מהבחינה הזאת. למה עוד אפשר לנצל פטור כזה? למשל, אנשים שיש להם קופות גמל שנפתחו עוד לפני שהילד חלה או נפצע, יכולים להגיש בקשה לפטור כשהם מבקשים לפתוח את קופת הגמל, לשחרר את הכספים משם, במקום לשלם מס של 35%, לקבל את זה פטור ממס, בתנאי שהם מקבלים בוועדה הרפואית נכות יציבה של 75%. אז אלה שתי דוגמאות לאיך נכות רפואית, לא הנכות הרגילה שאנחנו מכירים אותה של אחוזי קצבה, אלא נכות רפואית יכולה לעזור לנו במימוש זכויות. אוקיי, עכשיו מבחינת סוגי העילות, אפשר לחלק את זה למספר סוגים, עילות שמקנות זכאות לילדים מיוחדים. סוג אחד זה הסוג של השגחה, שזאת עילה מאוד מאוד שימושית שאני נתקל בה הרבה מאוד. ופה יש לנו שני סוגים של השגחה. יש השגחה אחת שנקראת השגחה חלקית, שהיא מקנה 50% קצבה, ויש השגחה מלאה שמקנה 100% קצבה, שכמובן גם סכומי הקצבה הם שונים, כש-50% אתם יודעים היא מקנה 1,771 שקלים, והשגחה מלאה זה 3,479 שקלים, זה הפרש שהוא גדול ביותר. עכשיו, ההגדרה בחוק של השגחה חלקית זה ילד שמלאו לו 90 ימים, אשר רופא שהמוסד הסמיכו לכך קבע כי בשל ליקוי, מחלה כרונית, בעיית התנהגות או הבנה לקויה של הילד, הוא זקוק לנוכחות של הזולת בקרבתו כדי למנוע מצבי סיכון לעצמו או לאחרים, וזאת באופן החורג במידה ניכרת מילדים בני גילו. כלומר, משווים אותו לילדים בני גילו, ורואים האם מסיבה רפואית כזאת או אחרת, הוא זקוק לנוכחות של הזולת בקרבתו, כדי שהוא לא יסכן את עצמו או את הזולת.
ביטוח לאומי בשיחות, הגישה שלהם בגדול אומרת שהשגחה חלקית אומרת שההורה יכול להיות נגיד במטבח והילד יהיה בסלון, זאת השגחה חלקית. אם צריך להיות איתו ילד באותו, אם ההורה אמור להיות איתו באותו חדר ממש, זאת כבר השגחה מלאה, אבל שוב, זאת רק מעין תורה של בעל פה, מין חוק אצבע כזה שביטוח לאומי פיתח לעצמו, וכדאי להיצמד להוראות החוק. אז לעומת השגחה חלקית שדיברנו עליה, יש לנו את ההשגחה המלאה, שהיא מקנה 100% קצבה, והרבה פעמים אני רואה ילדים שמגיע להם השגחה מלאה וביטוח לאומי קובע להם השגחה חלקית, ופה צריך להתעקש. עכשיו, מה קובעת השגחה מלאה? מצבים שבשל ליקוי רפואי חמור, מחלה כרונית קשה, הפרעת התנהגות חמורה או מגבלה התפתחותית בינונית חמורה או קשה, מתקיימים כל אלה. כלומר, מה התנאים? 1. לא ניתן להשאירו בלא השגחה אפילו פרקי זמן קצרים, והוא זקוק לנוכחות מתמדת של הזולת בשל אירועים רפואיים דחופים הדורשים טיפול מיידי של אדם אחר, הנובעים מהמחלה הקשה או מהליקוי, או בשל כך שבהשוואה לבני גילו הוא אינו מסוגל להבחין בגורמי סיכון מיידיים, לא או לזולתו. זה הסעיף הראשון, והוא לא מספיק, כי יש גם סעיף השני. קיימת בפועל השגחה ונוכחות מתמדת בכל שעות היום והלילה. אני מדגיש, גם בלילה, בעת השהייה בבית, בדרך למסגרת החינוכית ובמסגרת החינוכית עצמה, או שקיימת זכאות שנקבעה לפי דין להשגחה או לנוכחות כאמור. כלומר, מצבים שממש אי אפשר לעזוב את הילד, כי יש פה ממש סכנה ברורה ומיידית לאיזשהו סיכון, ויש לו השגחה גם ביום וגם בלילה, מצדיקים מימוש של עילת ההשגחה המלאה. עכשיו, לאחרונה הייתי בוועדה שהיה ברור שהילד יש לו השגחה מלאה כל שעות היום, אבל בלילה הוא ישן בחדר משלו, להורים יש מצלמה. את הוועדה זה לא סיפק, אמרו שהילד נמצא לבד בלילה, ולכן נתנו לו השגחה חלקית. הגשנו כמובן ערעור, וזה כרגע בתהליכים. לדעתי מצלמה בחדר של ילד שההורים הם על זה כל הזמן, ממש ממלאים פה את התנאי באופן מלא. זה מהבחינה הזאת של השגחה. עכשיו, כמו שהסברתי לכם לגבי נושא התלות, זה קיים בעילות נוספות. כלומר, אלה העילות הכי נוחות לבדיקה, זה עילות שניתן למדוד אותן. שכמו בתלות יש טבלה שאפשר ממש כל קריטריון לכמת אותו בכף, ולראות לאיזה מספר מגיעים, ולפי זה לדעת מה מצבנו. אז בצורה דומה לתלות, יש לנו גם את העילה של עיכוב התפתחותי. עכשיו, תלות מתחילה מגיל 3. התחליף של התלות לגילאים 3 חודשים עד 3 שנים, זה נושא עיכוב התפתחותי. עכשיו, אני נתקל בהרבה הורים שטועים בזה וחושבים שעיכוב התפתחותי ממשיך גם אחרי גיל 3, אז לא, בגיל 3 הוא עוצר, הרבה פעמים הוא מוחלף בעילות אחרות, למשל בעילת התלות. עכשיו פה זה יותר פשוט מהתלות, אבל זה עובד באותה שיטה. לדוגמה, זה מחולק קודם כל שוב לפי גילאים. ילד בגיל 3 עד 6 חודשים, אחר כך 7 עד 12 חודשים, 13 חודשים עד 18, 19 עד 24, ו-25 עד 36 חודשים. בכל קטגוריה יש ניקוד. למשל, בואו ניקח את הכי פשוט. ילד בגיל 3 עד 6 חודשים, שמפה מתחילה העילה של עיכוב התפתחותי. אז למשל, הילד לא מרים ראש בשכיבה על הבטן, זאת נקודה אחת. מקבלים על זה נקודה אחת. הילד לא מושיט יד לחפץ, נקודה אחת. הילד לא מתהפך מהצד לבטן או לגב, נקודה אחת. כלומר, סך הכל יש לנו פוטנציאל פה לקבל 3 נקודות, והסעיף כותב שכדי להיות זכאי צריך 2 נקודות. מספיק שיש 2 מה-3, וכבר יש לנו פה את העילה של עיכוב התפתחותי, זכאות לעיכוב התפתחותי, והעילה קיימת. ככל שהגיל גדל, הקריטריונים מתרבים, כשבקריטריון האחרון יש כבר ממש רשימה ארוכה של קריטריונים. צריך להשיג 22 נקודות, כשהוא מגיע לגיל 25 עד 36 חודשים, צריך להגיע ל-22 נקודות. למשל, הילד לא מרים ראש בשכיבה על הבטן, זה 5 נקודות, לא מושיט יד לחפץ 5, וככה יש לנו רשימה יחסית ארוכה
של, לא יודע, בערך כ-15 קריטריונים, על כל אחד מהם יש ניקוד, ואנחנו רואים אם הגענו או לא הגענו לרף הנדרש. ושוב, גם בנושא הזה, אתם יודעים הכל יותר טוב מכולם, אתם יודעים לנקד את זה לא פחות טוב מהרופאים בוועדה, אתם מכירים את הילד יותר טוב מהם, תדעו מה לדרוש, גם בתלות וגם פה, תבואו עם רשימה, תגידו, בסעיף הזה מגיע לו 3 נקודות על זה ועל זה ועל זה. גם בתלות, תבואו עם טבלאות שלכם, תגידו להם, על אכילה זה המצב שלו, מגיע לו 3 נקודות על אכילה, מגיע לו 4 נקודות על סעיף כזה או על סעיף אחר, 2 נקודות על זה. תבואו אתם מוכנים, וככה הוועדה גם תראה שאתם ממוקדים ויודעים מה לדרוש, כמו בתלות, ככה גם בעיכוב התפתחותי, רק לגילאים הצעירים יותר. אוקיי, עכשיו ככה, אם אני חוזר לעילות, אז יש לנו את העילות של ההשגחה, יש לנו עיכוב התפתחותי, יש לנו את התלות, ששוב אני מזכיר, 5 עד 7 נקודות זה 50% קצבה, 8 עד 9 נקודות זה 112% קצבה, 10 עד 12 זה 188% קצבה, ב-13 ומעלה 235% קצבה. סוג העילות הבא, יש לנו בחוק, יש לנו 2 תוספות, תוספת ראשונה ותוספת שנייה. התוספת הראשונה דנה בטיפולים רפואיים מיוחדים, כמו אירועים ודיאליזה וכל מיני דברים מהסוג הזה. והתוספת השנייה עוסקת בליקויים מיוחדים, כמו עיכוב התפתחותי, שמיעה, ראייה, הרצף האוטיסטי, תסמונת דאון ובעיות תקשורת, בעיות דיבור, בעיות תקשורת. אלה סוגי העילות. רוב העילות בשתי התוספות אותות 100%. למשל, בתוספת השנייה של הליקויים המיוחדים, פרט לסכרת שם ואי תפקוד חלקי של הגפיים התחתונות, כולם 100 ורק 2 אלה נותנות 50%. כדאי להכיר אותם ולדעת גם שם מה מגיע לכם ואיך זה הולך. אוקיי. נושא הבא זה נושא האלרגיה, שגם עליו מנהלים כולנו מלחמות רבות. ב6 למרץ 22 עדכנו את החוזר והקלו, כלומר מבחינת החוזר של ביטוח לאומי הקלו את הקריטריונים, שהוסיפו קריטריון שהוא הכי נגיש, הכי שמיש והכי נוח, שקובע עוד אפשרות לקבל את הזכאות. ילד שנקבע על ידי רופא מומחה לאלרגיה כי יש אלרגיה, וקיימת המלצה מאת רופא מומחה לאלרגיה להסתיידות באופן קבוע במזרק אפיפן, או הנמקה להימנעות מהסתיידות במזרק אפיפן. כלומר, זה הקל מאוד את התנאים. פעם היה חובה להורות שהיה איזשהו אירוע ממש מסכן חיים, ובלי זה אי אפשר היה כמעט לקבל את הזכאות. התוספת הזה, העדכון הזה, ממש בא לטובת ההורים, ועדיין הוועדות תקופה ארוכה הכבידו את הנטל. עכשיו, אין סעיף של אלרגיה בתקנות או בחוק. העילה שאנחנו נכנסים בגדרה זה עילת ההשגחה. אם האלרגיה היא מאוד מאוד חריפה וקשה ויש פה באמת סכנת חיים ברורה או מיידית, זה יכול במקרים קיצוניים להגיע גם להשגחה מלאה, אבל הרוב הגדול נכנס בגדר השגחה חלקית. מה שעוד חשוב לדעת פה, שבשגרה הזכאות פה מסתיימת בגיל 10. כי ההנחה היא שבגיל 10 הילד כבר יודע להימנע מסיכונים, הוא יודע לשמור על עצמו, יש לו כבר מספיק שיקול דעת לעניין הזה, אבל זה נכון באמת לחלק גדול מהמקרים, ממש לא לכולם. כלומר, יש מקרים שבגלל איזשהו ליקוי התנהגותי או בעיה אחרת שפוגעת בשיקול דעת של הילד ביחס לבני גילו, הוא לא מספיק אחראי לעניין הזה, או שהאלרגיה היא ממש ברמה מאוד מאוד מסכנת חיים. אלה למשל 2 מקרים שבהם ניתן לנסות לדרוש זכאות מעבר לגיל 10, שההשגחה תהיה מעבר לגיל 10, אז קחו את זה בחשבון. אני גם אומר, הגיל 10 הזה לא קבוע בחוק ולא קבוע בתקנות, הוא קבוע במקום אחד, בתקנות של ביטוח לאומי, זה לא תורה מסיני. כלומר, אפשר להתווכח עם העניין הזה, כל מקרה לגופו,
אז זה לידיעתכם. ועוד נקודה, כשמגיעים לוועדה, תוודאו שהמזרק איתכם ושהוא בתוקף, כדי שלא יהיו אי נעימויות, לפעמים נופלים שם על שטויות סתם מחוסר תשומת לב, ואחר כך הוועדות מתחילות לעשות בעיות. לא פעם ולא פעמיים בדקו את זה, וחשוב באמת שהמזרק יהיה איתכם ובתוקף. עכשיו, אפשר את הוועדות האלה על פי רוב לעשות ללא נוכחות. אין לוועדה מה לבדוק מעבר למסמכים. היא לא עושה שום דבר שיש באמת סיבה אמיתית, למעט חריגים שאני אפילו לא יכול לחשוב עליהם כרגע. אין שום סיבה להביא את האלה לשם, מספיק להביא מסמכים. אז הרבה פעמים אפשר את הוועדות האלה לעשות ללא נוכחות. בדרך כלל קובעים בהתחלה קביעה זמנית עד גיל 3, ולאחר מכן עד גיל 6. מגיל 6 הרבה פעמים כבר קובעים נכות עד גיל 18 ו3 חודשים, ובמספר מקרים קובעים עד גיל 10, ושם או שזה מסתיים או שיש סיבה לבקש או לדרוש להמשיך את זה גם מעבר לגיל הזה. טוב, הנושא שהכי מתסכל, מקומם וכואב בתקופה האחרונה זה הנושא של הכרה בילדים שעל הרצף. לצערי המספר הגדל של הבחנות של ילדים על הרצף גרם לביטוח לאומי להקשיח עמדות הרבה מעבר למה שכתוב אצלו בחוזרים או בהוראות, והיום המצב שם הוא ממש קשה במקרים רבים. עכשיו, מה שקורה בדרך כלל, קודם כל צריכים להכיר את החוזר של ביטוח לאומי ולהגיע עם מבחנות לפי מה שקבוע בחוזר מנכ"ל משרד הבריאות 15/13, מה שנקרא DSM 5, שלפי זה עושים את ההבחנות. זה חובה, כלומר צריכים להביא 2 אבחונים, תכף נדבר על זה. וההורים באמת, אני ממש, רובם ככולם אני יכול להגיד, עובדים ממש לפי הספר, מביאים הבחנות לוועדה. עכשיו, אני מודע לקושי הגדול עד הבלתי אפשרי להביא את האבחונים ממוסדות ציבוריים. לצערי, התורים שם הם בלתי נסבלים וארוכים, ולצערי ביטוח לאומי באבחונים פרטיים הוא חושד בהם מראש, וזה הרבה פעמים יוצר בעיות. עכשיו, מה שקורה זה כך, ההורים מביאים באמת אבחונים משלהם. בזמנו, בתקופות ארוכות, ביטוח לאומי בכלל לא היה מתווכח, וגם לפי החוזר זה די כך. כלומר, ברגע שהאבחונים הם לפי הספר, ביטוח לאומי הרבה פעמים היה נותן בכלל את ההכרה בלי לזמן את הילד לוועדה, עושה את זה על בסיס מסמכים ונותן הכרה. היום זה בהרבה מקרים לא קורה כך, מזמינים את הילד לוועדה, ומהתרשמות שבאמת 3 שאלות ו2 דקות, פשוט הרופא בוועדה כותב שהוא לא השתכנע שאכן ההבחנה היא נכונה ושהילד על הרצף, הוא לא השתכנע. ופה יש 2 אפשרויות, או שהוא דוחה את התביעה, זה אפשרות אחת, ואז כמובן כמו שדיברנו מגישים ערעור, או אפשרות נוספת שהיא יותר בעייתית אפילו, שהוא מחליט שהוא רוצה להפנות את התיק לאבחון מטעם ביטוח לאומי, ואז הילד אמור להגיע לאבחון מטעם ביטוח לאומי, כשבמקרים רבים אותו מאבחן של ביטוח לאומי סותר את כל האבחונים שהביאו באמת טובי המומחים והמאבחנים מטעם ההורים, נתנו אבחונים, והוא קובע שהילד לא על הרצף, ופה מתחיל כבר, העניינים מתחילים להסתבך, כי עכשיו יש לנו אבחון שאומר שהוא לא על הרצף, מול אבחונים שאומרים שהוא כן על הרצף. עכשיו, אני גם רואה כל פעם הורים, אמהות, אומרים לי, תקשיב, לקח לנו כל כך הרבה זמן להסביר לילד את ההבחנה שהוא על הרצף והכל. מה אנחנו אומרים להגיד לו עכשיו? עכשיו, בבית הספר ילד מוכר על הרצף, בכל המוסדות של הרווחה ילד מוכר על הרצף, הוא בכיתה מתאימה, הוא בית ספר מתאים, הכל מותאם לזה שהוא על הרצף,
אבל בעולם המקביל של ביטוח לאומי הוא לא על הרצף. וזה פשוט מציאות בלתי אפשרית שאנחנו מתמודדים איתה ביום יום. ופה קודם כל צריך לערער, וצריך לבחור גם מאבחנים באמת, גם עם ניסיון, גם מהשורה הראשונה, גם כאלה ששמעתם עליהם דברים טובים מהורים אחרים, גם שהם הצליחו. ודבר נוסף שלדעתי הוא חשוב, שהם כאלה שתוכלו לפנות אליהם במסגרת ערעור ולבקש מהם התייחסות לפרוטוקול הוועדה שדחתה, או התייחסות לאבחון שנעשה מטעם ביטוח לאומי שדחה. מאוד חשוב שהם יהיו קשובים ומוכנים לתת פה איזושהי תגובה, כי חשוב שהמילה האחרונה תהיה שלהם, בעצם שלכם. עכשיו, יש פה גם את העניין של, יש ועדת דרג ראשון, ואז מקבלים זימון לאותו מאבחן של ביטוח לאומי. עכשיו, קחו בחשבון שאותו מאבחן הוא מקבל כסף על כל אבחון, אין הרבה מאבחנים של ביטוח לאומי, אז תבינו את כמויות הכספים שפה לכאורה מקבלים אותם מאבחנים מטעם ביטוח לאומי, שמסיבות כאלה ואחרות, האבחונים שהם הרבה מאוד פעמים לא תואמים את האבחונים שמביאים איתם ההורים. עכשיו, יש פה שתי דרכים. דרך אחת זה לזרום עם הזימון הזה ולקח את הילד לאבחון ולעשות אותו, שזה מצד אחד יותר פשוט כי אתה זורם עם התהליך. מצד שני, אם האבחון יאמר שהילד לא על הרצף, אז המצב יסתבך. כלומר, עכשיו אנחנו במצב עוד פחות טוב. אז קודם כל, ההמלצה הראשונה שהיא חד משמעית, גם לוועדה הזאת הראשונה שקבעה שהיא רוצה את האבחון, יש לה פרוטוקול. אז תקראו את הפרוטוקול ותראו שבאמת יש שם הסבר למה דרוש האבחון הזה, ואם אין הסבר, אז צריך להילחם עם העניין הזה. זה מהבחינה הזאת. ומהצד השני, אם חושבים שזה לא, אז אפשר לעשות לעצור את זה פה ולערער עוד לפני האבחון, לפעמים גם לפנות לבית הדין לפני זה ולריב על הנקודה הזאת אם צריך אבחון או לא צריך אבחון, אבל להגיד לכם שזה פשוט, זה לא פשוט. כל מקרה לגופו צריך למצוא את הכלים הנכונים להתמודד עם העניין הזה, וזה ממש ממש לא פשוט. אז אמרנו, יש לנו את החוזר של משרד הבריאות ויש לנו את החוזר של ביטוח לאומי. עכשיו, בחוזר של ביטוח לאומי, של הביטוח הלאומי, ישוב ומדברים על הבחנה לפי DSM-5. מה שבודקים באבחונים האלה זה שני תחומים, שני קריטריונים: תקשורת ואינטראקציה חברתית, שיש שם 3 קריטריונים, והתנהגות חזרתית, שכוללת 4 קריטריונים. זה בעצם מה שבודקים שם. מה שצריך להביא, זה 2 אבחונים, חוות דעת רפואית מגורם מוסמך, אחד מהם של מומחה בפסיכיאטריה של ילדים ונוער, או רופא ילדים עם ניסיון עבודה של 3 שנים לפחות במכון מוכר להתפתחות הילד, או מומחה בנוירולוגיה והתפתחות הילד. זה אחד. והשני זה אבחון של פסיכולוג קליני מומחה שיש לו הכשרה מוכחת בתחום הקליני של הילד, או פסיכולוג התפתחותי, או פסיכולוג שיקומי או חינוכי שיש להם הכשרה מוכחת בתחום אבחון האוטיזם, בהתאם לדרישות חוזר מנכ"ל, כמו שדיברנו. עכשיו, כמו שאמרתי, מי שיכול לעשות את זה ברפואה הציבורית, זה קשה מאוד, עד בלתי אפשרי. מי שיכול, שיעשה את זה שם. אני חושב שיש לזה יתרון מסוים. לרוב אי אפשר, אני יודע, אז לא, אז לעשות זה אצל מומחים, א', בעלי שם, ב', שאתם יודעים שהם הצליחו עם ילדים אחרים, וג', שאם תצטרכו מהם תגובה לדחייה, הם יסכימו לעשות את זה. זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, אם צוללים לחוזר הזה, אז הוא מאוד מטיב. כלומר, הוא אומר כבר אחרי גיל 3, אם נראה לכם שהכל טוב והכל בסדר, אפשר לתת כבר את ההבחנה עד גיל 18 ו3 חודשים. והוא אומר באופן חד משמעי, גם אם לא נתתם אחרי גיל 3, אז אחרי גיל 7, לתת את הזכאות עד גיל 18 ו3 חודשים. והוא מדבר פה הרבה פעמים, כלומר דרך המלך אצלו זה לעשות בכלל הבחנה לפי מסמכים, מה שהיום לא קורה, כמעט לא קורה, נדיר מאוד שקורה. אז הוא אומר, תיתנו הבחנה לפי מסמכים, אם הכל כשר, הכל בסדר, אז מה הבעיה? עכשיו, במקרים של ספק, הוועדה יכולה לפנות ללשכה של ביטוח לאומי בירושלים ולהתייעץ איתה מה לעשות.
לרוב, ברגע שזה מגיע לשם, זה ייגמר או בדחייה או באבחון נוסף, כמו שאמרנו. עכשיו, עוד נקודה שתדעו, ביטוח לאומי גם לא מקפיד עליה, אבל אם התביעה נדחית לאחר התייעצות עם המשרד הראשי ועם הלשכה הרפואית, על אף שההורים נתנו את כל המסמכים שהיו צריכים, צריך להעביר את הוועדה להרכב מיוחד בערעור, שתתכנס בירושלים. רק בירושלים יכולה להיות ועדה כזאת. חלק מההורים לא רוצים את זה בכלל, מעדיף בסניף מגוריהם, אבל בעיקרון זה החוק. גם ביטוח לאומי לא מקפיד על העניין הזה. עכשיו, אם תעברו גם על התרשימי זרימה שיש פה בסוג של תרשים זרימה שיש לנו בתוך החוזר מנכ"ל הזה, אז תראו שהתהליך אמור היה להיות מאוד פשוט. כלומר, יש פה הפניה לרופא לילדים שמגיעים מעל לגיל 7. אז שואלים פה, האם האוטיזם ברור? אם כן, לתת יציב. כלומר, בלי ועדה בכלל, לתת יציב. אם לא, האם הגישו מסמכים לפי חוזר מנכ"ל? אם כן, לתת יציב. אם ההורים נתנו לפי חוזר מנכ"ל, לתת יציב. אם לא, אז להזמין מסמכים עדכניים ורפואיים מהמסגרת החינוכית, ואז אם הילד מתחנך בחינוך מיוחד במסגרת ההבחנה שהוא על הרצף, לתת יציב, בלי לקרוא לו לוועדה בכלל. אם הילד מתחנך בחינוך רגיל ויש לו מסמכים שהוא על הרצף, לתת לו הכרה יציבה. ורק אם הילד מתחנך בחינוך רגיל פלוס מסמכים בספק, רק אז להזמין לוועדה. לא קורה במציאות. החוזר הזה לצערי לא קורה במציאות, והמצב היום הוא קשה, מלחמות יומיומיות על הכרה, מאוד כואב והכל. עכשיו, עוד דבר שחשוב לי שתדעו, בשנת 2006 הוגש בג"ץ על ידי אלו"ט, אגודה לילדים אוטיסטים והעמותה לילדים בסיכון, נגד ביטוח לאומי על זה שלא הכירו בזמנו תקופה מסוימת בילדים על הרצף, ובעקבות זה מי שהיה שם שר הרווחה, זה הנשיא דהיום הרצוג, הוא הקים ועדה מיוחדת שהיה בראשה שופט שטיינברג, והשופט נתן פה דוח מאוד מאוד מפורט. בין השאר הוא אמר בגיל 7, המצב הוא כבר ברור, בגיל 7 נא לתת נכות יציבה. בין השאר, זה מה שהוא אמר. עכשיו, ביטוח לאומי די ברח מהבג"ץ הזה, הסכים לכל המסקנות של הוועדה, קיבל אותם על בוריין וברח, ולכן מוזר שחלק מההמלצות האלה היום לא מאומצות על ידיו. זה נקרא בג"ץ 7879/06, מי שירצה לראות אותו, באמת מעניין לקרוא אותו. אוקיי, נושא נוסף זה נושא של תסמונת נדירה. זו עוד עילה שנתקל בה די הרבה פעמים, למרות שהיא נדירה, זה הרבה פעמים דברים שמובאים לביטוח הלאומי. מה ההגדרה של נדירה? זה 1 ל-100,000, שהתדירות שלה באוכלוסייה נמוכה מ-1 ל-100,000, ובנוסף שקיים עומס טיפולי כבד על ההורים בעקבות המחלה. עכשיו, לידיעתכם, בכנס שהיה לפני כשנה בביטוח לאומי, הם הציגו את זה שבעולם, לעומת 1 ל-100,000 בישראל, בעולם זה, ברוב המדינות זה 1 ל-2,500, שרק תראו את ההבדל. פה מאוד מקשים, זה צריך להיות 1 ל-100,000, באמת תסמונות מאוד מאוד נדירות. ויש כוונה, או הייתה כוונה לביטוח לאומי, להקל ולהוריד זה מ-1 ל-100,000 ל-1 ל-10,000, זה עדיין לא קרה, וגם להגדיר מחדש מה זה עומס טיפולי. אבל היום אנחנו עדיין נאלצים להתמודד עם ההגדרה הקשה הזאת. עכשיו, להבהיר, חלק גדול מהתסמונות רשומות בחוק, אפשר לבדוק שם האם התסמונת מופיעה או לא, אבל גם במידה והיא לא, גם במידה והתסמונת לא מופיעה, אתם מביאים אישור מהרופאים המטפלים, המומחים המטפלים, שמדובר בתסמונת נדירה, ושיכתבו מה השכיחות שלה באוכלוסייה, ואין שום בעיה להכיר בתסמונת כזאת, גם אם היא לא רשומה ברשימה, אין שום בעיה. גם ביטוח לאומי מעת לעת מוסיף לשם עוד ועוד תסמונות, וזה בסדר גמור, ואפשר בהחלט להתמודד עם העניין הזה. עכשיו, מבחינת עומס טיפולי כבד, אז גם אם הילד נדרש לכל מיני טיפולים, והאמא לפעמים אומרת, אבל אני לא יכולה, אין לי מאיפה לממן את זה, שתהיה רשימה של רופא, איזה טיפולים הילד הזה צריך.
איזה טיפולים הוא צריך, גם אם לא כולם מבוצעים, שתוכלו להציג למה הילד זקוק. זה מאוד מאוד חשוב, זה יכול בסוף לכרות את גורל התביעה. נעבור קצת למתמטיקה. אז אנחנו יודעים כבר שיש עילות שמקנות 50% קצבה, ויש 100% קצבה, יש 112% קצבה, ויש 188 ויש 235. עכשיו, בשנים האחרונות, זה התחיל תהליך שהתחיל משנת 2018, עד אז פשוט היו נותנים את שיעור הקצבה הגבוה יותר. אם היה לבן אדם, לילד, אם היה לילד 50 ו-100 ו-188, הוא היה מקבל רק את ה-188 לדוגמה. ולא היו פה שום חיבורים ושום דבר. מאז 2018 התחיל תהליך מבורך של חיבור נכויות, שהוא ניתן לעתים אכן לביצוע, פעמים די רבות אפילו. אז ככה, ילד שיש לו 3 עילות של 50, הוא עובר להיות במעמד של קצבה של 100% קצבה. 50 ועוד 50 ועוד 50, 3 עילות שונות, הוא יקבל 100% קצבה. ילד שיש לו 100 ו-100, 2 עילות כל אחת 100, למשל השגחה מלאה ומצוי על הרצף, הוא יקבל 112% קצבה. אוקיי? ילד שיש לו 3 עילות של 100, 100 ועוד 100 ועוד 100, הוא יוכר על 188 אחוזי קצבה. ועכשיו אפשר להתחיל לשחק קצת עם המספרים האלה, כי אם 100 ועוד 100 ועוד 100 זה 188, ו100 ועוד 100 זה 112, אז 100 ועוד 112 זה 188. אז אני חוזר שוב, 100 ועוד 100 זה 112, ו100 ועוד 100 ועוד 100 זה 188, אז 100 ועוד 112 זה כמו 100, 100, 100, זה 188 לכל דבר ועניין. עכשיו, גם עם 50, אם 3 פעמים 50 זה 100, אז 3 פעמים 50 ועוד פעמיים 100, נותן לנו 188, כי זה כמו 3 פעמים 100. אז קחו את הדברים האלה בחשבון. לפעמים כדאי, אם יש עילה אחת של 50, להילחם על השנייה שיהיה 50, גם אם זה לא מעלה את הקצבה, זה מביא את הילד למצב שעוד 51, והוא כבר מגיע למצב של 100. כי 3 פעמים 50 זה 100. אז קחו את זה בחשבון. לפעמים יש דברים שבהתחלה נראים מיותרים, ובסופו של דבר יכולים לשנות את הזכויות. זה מהבחינה הזאת. עילות של 50, לדוגמה, זה תסמונת דאון, השגחה חלקית, תפקוד לקוי של 2 גפיים, בעיות בדיבור, תלות חלקית בעזרת הזולת בפעולות היום-יום, כבד שמיעה, בדיקות דם פעמיים ביום, כלומר של סכרת. 3 מאלה של 50 נותנים לנו 100. אני רק מזכיר בהקשר הזה שבאחת הפעמים שבאמת הכירו בחיבור הנכויות האלה, גם העלו את הזכאות של תסמונת דאון מגיל 90 ועד גיל 6 ל100 בפני עצמם, אז גם את זה כדאי לדעת. רוב העילות הן עילות של 100, והחיבורים הם בהתאם, אז לדעת שזה קיים. יש לפעמים גם בעיות, כלומר אני רואה לפעמים שביטוח לאומי משהו משתבש שם במחשב והם לא עושים את זה בעצמם, אז תשימו לב, תראו כמה עילות יש לכם לאותו פרק זמן. כשאתם מקבלים את ההחלטה, היא לפעמים מבלבלת, תראו מאיזה תאריך עד איזה תאריך, ותראו באותה תקופה של תאריך חופפים כמה עילות יש, והאם הן לא מקנות איזושהי דרגה שהיא מעבר למה שקיבלתם. אני אגיד כמה מילים על עילה של לקות שפה ודיבור, מה שנקרא סיוע בתקשורת. אז גם פה הדברים נעשו קצת יותר ניתנים לכימות ולמדידה. אתם מקבלים, אם תראו את הטופס הזה, יש חוזר ילד נכה שנקרא 719/05/2023,
חוזר נכות מספר 717 על 10/2022, יש פה טופס שהוא אמור להיות ממולא על ידי קלינאי תקשורת, וכמו עם התלות, כמו עיכוב התפתחותי, יש פה ציונים לכל מצב של הבנת שפה ודיבור, הבנת שפה, מובנות דיבור, לכל דבר יש ציונים לפי גילאים, ורואים לכמה ניקוד מגיעים, ולפי זה נקבעת הזכאות. אז גם פה זה קל מאוד למדידה ולבדיקה, ולבדוק שבאמת קיבלתם את כל הזכויות שלכם. עוד כמה מילים לגבי נושא של משפחות שיש בהם יותר מילד מיוחד אחד. אז קודם כל חשוב מאוד לדעת שברגע שיש שני ילדים שמקבלים גמלת ילד נכה זה נקרא, אז ברגע ששניים לפחות מקבלים את זה, הם מקבלים 150%, כלומר פי 1.5 ממה שמקבל ילד בודד. זה חשוב מאוד לידיעה. עכשיו, את זה כבר אני מאמין שהרוב יודעים. מה שעוד חשוב לדעת בהקשר הזה, שגם כשהאח הבוגר כבר הפך להיות בגיר והגיע לגיל 18 ו3 חודשים והוא כבר לא מקבל גמלת ילד נכה, האח הצעיר אמור להמשיך לקבל קצבה מוגדלת של 150%. וזה הרבה לא יודעים את זה, ויש גם מקרים שזה מפוספס. עכשיו, זה יותר ברור כששני אחים קיבלו גמלת ילד נכה, האח הבוגר הגיע ל-18 ו3 חודשים, ואז יכול להיות שהוא עבר לזכויות אחרות, אז עוד יחסית זה ברור שהאח הצעיר אמור להמשיך לקבל קצבה מוגדלת. אבל יש פה, העלילה מסתבכת בתסריט מסוים, מאחר ולמשל כל נושא ההכרה באוטיזם היה הרבה פחות ידוע בשנים עברו, נתקל בהרבה משפחות שהאח הבוגר מאובחן באוטיזם בכלל כשהוא כבר עבר את גיל 20 או בגיל מאוד מאוד מאוחר, והוא למעשה מעולם לא קיבל גמלת ילד נכה. והאח הצעיר, לאור זה שהיום המודעות כבר עלתה בצורה הרבה יותר טובה, מאובחן יחסית בגיל צעיר. ואז הרבה פעמים, מאחר והאח הבכור מעולם לא קיבל גמלת ילד נכה, אז לא נותנים לילד הצעיר גמלה מוגדלת. ניהלנו את זה כבר מספר תיקים בבתי הדין לעבודה, ויש זכאות. כלומר, גם אם האח מאובחן, למשל שהוא על הרצף, האח הבוגר מאובחן בגיל 20, בגיל 30, שהוא כבר לא ילד והוא מעולם לא קיבל גמלת ילד נכה, ויש לו אח צעיר שגם הוא למשל על הרצף, או יש לו איזשהו, הוא מקבל גמלת ילד נכה מסיבה אחרת, הוא כן זכאי, האח הצעיר, לקבל 150%, גם אם הבכור מעולם לא קיבל גמלת ילד נכה. יש הרבה משפחות כאלה, תשימו לב לעניין הזה, חבל להפסיד זכויות. זה מהבחינה הזאת. עכשיו, יש זכאויות אוטומטיות, כלומר, אם למשל האח הבכור מקבל גמלת ילד נכה, או שירותים מיוחדים, או גמלת ניידות, והאח הצעיר מקבל גמלת ילד נכה, באופן אוטומטי, ביטוח לאומי יודע את הדברים האלה, הוא אמור לשלם באופן אוטומטי לילד הצעיר גמלה מוגדלת. לא תמיד זה קורה לצערי, לעקוב, לבקר ולוודא. טוב, אני רוצה לדבר איתכם קצת על שכר טרחת עורך דין בנושאים של ביטוח לאומי. אז אני רוצה להעביר משהו שיהיה ברור לכולם. עד שנת 2015, עד שנת 2015, הכל היה הכל היה פרוץ. כל עורך דין לקח כמה שכר טרחה שהוא רצה. מאז שנת 2015 הכל קבוע בחוק, ולכן לא אמורים להיות פערים בין משרדי עורכי הדין השונים. הכל מפורסם גם באינטרנט, והכל פתוח לציבור ואתם יכולים לראות. אז כך, טיפול בתביעה של ילד נכה כיום, העלות שלו, יש לו שני מסלולים עיקריים. אחד, בשנת 2015 זה היה פתיחת תיק 800 שקל פלוס מע"מ. היום בגלל שזה צמוד למדד זה 907 שקלים פלוס מע"מ על פתיחת התיק.
ואז כשמסתיים התיק, השכר טרחה הוא 13.75% פלוס מע"מ ממה שמקבלים. מסלול שני הוא בלי תשלום ראשוני, ואז האחוזים הם 15% פלוס מע"מ ממה שמקבלים. עכשיו, מה זה ממה שמקבלים? זה לא מכל החיים, אלא זה מתוך 60 קצבאות, בתנאי שהילד באמת מקבל את ה-60 קצבאות האלה. כלומר, אם ילד מקבל רק תקופה זמנית של שנתיים, אז עורך הדין לא יכול לגבות יותר מהשנתיים האלה. הוא גובה את האחוזים מתוך השנתיים האלה או כמה שלא יהיה. עכשיו, בנוסף, אם אתם מגיעים כבר לעורך הדין עם קצבה, למשל קצבה של 50%, ועורך הדין בעקבות הפעילות שלו מעלה את גובה הקצבה מ-50% הקצבה ל-100% הקצבה, אז את האחוזים משלמים מתוך ההפרש בלבד, ולא מתוך הסכום כולו. זה מהבחינה הזאת. עכשיו, אם מגיעים לבית הדין האזורי לעבודה, אז האחוזים עולים שם. היום זה פתיחת תיק, אותו דבר, זה 907 שקלים פלוס מע"מ. ב-2015 זה היה 800 שקל פלוס מע"מ, וזה 24% פלוס מע"מ ממה שמקבלים, שוב, עד הגבלה של 60 חודשים, לא יותר. ואם זה בלי תשלום ראשוני, זה 25.5% פלוס מע"מ. הכל כתוב בחוק, גם הנושא של הגבלה של 60 חודשים, וגם מבחינת תשלומים על רטרו. כי לפעמים בן אדם מקבל את תשלומים רטרו, אסור לעורך הדין לגבות יותר מ-60% מהסכום הרטרואקטיבי. כלומר, הוא עדיין כפוף לאחוזים שדיברנו עליהם, אבל אם הוא גובה מהרטרו, אסור לו לגבות יותר מ-60% מהסכום הרטרואקטיבי, ואת שאר הקצבה לא יותר מ-25% מהקצבה שנקבעה לאותו ילד. כמובן ששוב, ההגבלה בסופו של דבר בחישובים היא, כמו שאני אמרתי, 13.75% פלוס מע"מ או 15% פלוס מע"מ, במידה ומדובר פה אך ורק על נושאים של ועדות רפואיות. ולא אמורים להיות שינויים בין עורכי הדין השונים בייצוג של, בתביעות של ביטוח לאומי. חשוב לי מאוד לדבר איתכם על הנושא של הביטוח הסיעודי. אז עכשיו ככה, ביטוח סיעודי נועד לשני מצבים. אחד, קודם כל הוא רלוונטי לכולם, לא רק לילדים אלא לכל גיל, והוא מקרה הביטוח שאו אדם מגיע למצב של תשישות נפש, שזה פגיעה קוגניטיבית כמו אלצהיימר או כל מיני דברים מהסוג הזה, או מה שרלוונטי יותר לענייננו, שזה מצב בריאות ותפקוד ירודים, שבגללו הילד צריך עזרה רבה, לפחות ב-50% מהפעולה, של 3 פעולות מתוך 6 הפעולות הבאות. 6 הפעולות הבאות זה ככה: לקום ולשכב, להתלבש ולהתפשט, להתרחץ, לאכול ולשתות, לשלוט על הסוגרים ולהתנייד באופן עצמאי. אלה 6 הפעולות, והוא צריך להוכיח שלפחות ב3 הוא צריך עזרה של 50%. עכשיו, זה מאוד דומה לנושא התלות. כלומר, אם הילד הוכר בתלות, אז קל מאוד להיכנס לפרוטוקול ולראות בכמה נושאים, על כמה נושאים הוא הוכר, כי גם הנושאים הם דומים. זה מאוד מקביל לנושא התלות. מבחינת סכומים, אז ככה, בראשון ינואר 24 פגעו מאוד בביטוח הסיעודי הזה, בעיקר לגבי הילדים, בראשון ינואר 24. תכף נדבר במה זה פגע, אבל הסכום עד ראשון ינואר 24 היה 6,100 שקל, הוא הורד בראשון ינואר 24 ל-5,000 שקלים, לגבי הילדים. עכשיו, מה שחשוב לי, הכי חשוב לי להגיד לכם, אני רואה המון פוסטים ומקבל המון פניות מהורים, שאומרים הילד הוא על הרצף בתפקוד גבוה, והם רוצים לממש את הזכויות של הילד בביטוח הסיעודי. אז אני אומר, כדי להימנע מטעויות, ילד בתפקוד גבוה או בדרך כלל לא עונה לקריטריון של ביטוח סיעודי, לבוא ולמצות איתו, להתחיל בכלל בהליך ובתביעה, עלול להביא אתכם למצב שאתם מגיעים לפשרה שלמעשה מבטלת לילד את הביטוח הסיעודי הזה, ותמורת כמה עשרות אלפי שקלים או כמה שזה לא יהיה, מבטלים לו את הביטוח, וכשהוא יצטרך אותו פעם בעתיד לאריכות ימיו, הוא יגלה שאי שם בילדותו ההורים שלו ביטלו לו את הביטוח
בתמורה למשהו שהוא לא כדאי. הביטוח הזה מעניק 60 חודשים של תשלום של בין 5,000 ל-6,100 שקל, 60 חודשים כאלה. אדם שמנצל 10, נשארו לו עוד 50 להמשך חייו. מי שמגיע לפשרה שמבטל את הביטוח הזה, נגמר. הוא לא יקבל יותר, גם אם הוא יהיה זקן והוא יצטרך את הכסף הזה, לא יהיה לו אותו. ולכן הביטוח הזה, אני לא רוצה להגיד אף פעם לא, אבל ברוב מכריע של המקרים לא מתאים לילדים שהם על הרצף האוטיסטי בתפקוד גבוה. הם לא סיעודיים. ולממש את הביטוח הזה עבורם זה לגרום להם עוול. כי אם מישהו יגיד שהוא זכה פה נגיד ב-70,000 שקל, אז הוא יותר הפסיד 270,000 שקל מאשר הרוויח 70,000 שקל, וילד שהוא לא סיעודי, לא לגעת לו בביטוח הזה. אם תתקשרו לסוכן ביטוח היום ותבקשו ממנו לעשות ביטוח סיעודי, הוא יגיד לכם אין. לא מוכרים ביטוחים סיעודיים. הביטוח הסיעודי היחידי שקיים היום, אלה הביטוחים של קופות החולים. זהו. אין ביטוחים פרטיים כאלה, זה ביטוחים שכל הזמן בקשיים כלכליים, אתם תהיו קשובים לתקשורת, כל הזמן, הייתי לא מזמן בדיון בכנסת, כל הזמן יש בעיות עם זה, כל הזמן רוצים להחמיר את התנאים, כל הזמן רוצים להקשות את זה, זה ביטוח מאוד יקר, ובאמת לממש אותו עבור ילדים שהם סיעודיים ועונים הקריטריונים. ולא עבור ילדים שהם לא סיעודיים, כי חבל, הם יצטרכו את הביטוח הזה בעתיד, וחבל לגעת להם בו, הוא מאוד חשוב, וחשוב לי מאוד שתדעו את העניין הזה. עכשיו, עד 2024 היה חריג גיל בעייתי. אמרו שאם המקרה הביטוח, כלומר אם הילד הוא סיעודי בגלל מחלה או תאונה או כל דבר כזה לפני גיל 3, אז למעשה הוא חריג לביטוח, אין לו את הביטוח הזה. בעקבות תביעות שנוהלו של ילדים, ושוב אמרתי, יש פה קשיים כלכליים של הביטוחים האלה, בתיקון של 1 ינואר 24 העלו את זה מגיל 3 לגיל 5. מה שהיה חריג גיל 3 עלה לגיל 5. כלומר, מי שעשה את הביטוח אחרי 1 ינואר 24 וירצה לזכות בתביעה, צריך להוכיח שמקרה הביטוח לא קרה לפני גיל 5. כלומר, שהילד לא היה סיעודי בגלל איזושהי מגבלה או לקות לפני גיל 5, אחרת הוא לא בביטוח הזה. וכמובן שלילדים זאת גזירה קשה. עכשיו, מה שאני רוצה שתשימו לב, תמיד בדצמבר נגיד לקראת השינוי הזה ראיתי המון פרסומים, גם עורכי דין, גם כל מיני מקומות, מהר לפני שיגמר, לפני שיש לו שינוי בתנאים. אז זה לא עובד ככה. מי שהיה לו את הביטוח לפני 1 ינואר 24, התנאים שלו לא השתנו כהוא זה. הוא ממשיך עם התנאים של הביטוח הישן, גם מבחינת החריג הזה שהוא לגיל 3 וגם מבחינת הסכומים, ואף אחד לא נוגע בזה. וכל האיומים שזה יבוטל וזה ייעלם וזה, זה לא סיבה לעשות פשרה לא טובה עבור הילד. זה לא יקרה. מה שאני מעריך שעשוי לקרות בעתיד, להערכתי, שהמדינה תיקח את הביטוח הזה תחת כנפיה, יהיה איזשהו חוק ביטוח סיעוד ממלכתי, כמו שיש לקופות החולים היום עם חוק ביטוח בריאות ממלכתי, זה לדעתי יהיה הכיוון, אבל לא לקחת פה החלטות נמהרות, כי מישהו מאיץ בכם, או אומר לכם שזה דחוף וזה, תתייעצו, תבדקו, תעשו מה שטוב לילד. לצערי, אני נתקל בהרבה מאוד מקרים, שיש פה חברת ביטוח שרוצה להיפטר מהביטוח הזה, בשביל כמה עשרות אלפי שקלים. יש עורכי דין שלפעמים מתעניינים בין השאר בשכר הטרחה שלהם. יש שופט שרוצה לסמן וי על התיק, ויש הורים שלפעמים באמת במצוקה כלכלית של ממש. אבל זה ממש לא פתרון לוותר על הביטוח הזה בשביל נזיד עדשים. עכשיו, מה כן? לפעמים באמת יש בעיה עם הביטוח. כלומר, אתם יודעים שמקרה הביטוח קרה לפני גיל 3 או עכשיו לפני גיל 5, ושם למעשה כל הנושא של הביטוח הזה הוא בסימן שאלה. גם אם הילד יתבע בעוד 20 שנה, יגידו לו אין ביטוח, אתה היית סיעודי כבר לפני גיל 3 או לפני גיל 5, תלוי ממתי הביטוח שלו. במקרים האלה אפשר להגיע לפשרה, כי במילא אתם לא מסכנים הרבה, כל הביטוח הזה הוא בסימן שאלה מאוד מאוד גדול, אבל שוב, לבדוק את זה לעומק, לבדוק את העניין הזה לעומק. אני רוצה להעביר משהו. כל תינוק שנולד הוא סיעודי, הוא בהתחלה סיעודי, הוא צריך עזרה בהכל. מטבע הדברים, ככל שהזמן עובר, הוא יוצא ממצבו הסיעודי והוא הופך להיות ללא סיעודי. אבל אז, במקרים, הרבה מקרים של ילדים מיוחדים, הילד נותר סיעודי בגלל שמגבלה אחרת. אז אם חברת הביטוח מוכיחה שבגלל אותה מגבלה שהוא נולד איתה,
הוא היה סיעודי לפני גיל 3 או לפני גיל 5 היום, אז הביטוח הזה הוא בבעיה קשה. וזה צריך לקחת גם בחשבון בשיקולים. אבל שוב, אם הילד לא סיעודי, תשמרו לו את הביטוח הזה. תשמרו לו את הביטוח הזה ליום שהוא יצטרך. זאת ההמלצה שלי, ובאמת את המאבקים לעשות עבור ילדים שהם סיעודיים. ואז להריב אם החריג קיים, החריג גיל לא קיים, או כן קיים, אבל זה שוב רק אם הילד הוא באמת במצב סיעודי, אחרת הרבה פעמים עדיף לשמור לו את הביטוח הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו שתדעו. בעיקרון הביטוח הזה הוא חינמי, לפחות עד גיל 18. ולא הייתה שום סיבה שכל השנים חברות הביטוח וקופות החולים, שהם פה בעצם צד אחד, לא יעשו את הביטוח עבור כל ילד שנולד. פשוט באופן אוטומטי, הרי מי לא ירצה ביטוח חינמי? ולצערי, עד לאחרונה הם לא היו עושים את זה, מה שהותיר הרבה פעמים ילדים בלי הביטוח הזה. וכשההורים רוצים לצרף ומתברר שהילד הוא ילד מיוחד, הרבה פעמים חברת הביטוח לא מעוניינת. היא לא מעוניינת לבטח אותו בביטוח הזה. עכשיו, אם הילד כבר סיעודי, אז אכן יש פה בעיה. ויש מקרים שילדים מיוחדים, למשל על הרצף בתפקוד גבוה, שאין שום סיבה לא לבטח אותם. אז בעניינים האלה אני כן ממליץ לנהל מאבק וכן לנסות לצרף את הילדים בביטוח כזה. אנחנו הגשנו בנושאים האלה גם עתירות לבתי משפט, ממש להילחם על העניין הזה. כשאני מתחיל קודם כל בהאשמה, למה לא צרפתם אותו? כשהוא נולד, למה לא צרפתם אותו? למה לא ידעתם את ההורים שיש ביטוח חינמי כזה? איזה הורה היה אומר לזה לא? אז בדברים האלה להתעקש, אם הילד הוא לא סיעודי וילד מיוחד זה בסדר גמור, אין שום סיבה שגם אם הוא ילד מיוחד לא יהיה לו ביטוח, ולפחות להיאבק ולנסות להכניס אותו פנימה לעניין הזה. אני רוצה להגיד עוד הערה לגבי שכר טרחה, זה נכון גם לביטוח סיעודי וגם לתביעות של רשלנות רפואית. ברגע שמוגשת תביעה לבית המשפט, אז גם אם יש פשרה וגם אם יש פסק דין, יש על הסכום שנפסק לילד או להורים, מתווסף רכיב של שכר טרחה שאמור לכסות חלק ניכר, את רוב שכר הטרחה. כלומר, מי שאמור לשלם את רוב שכר הטרחה בתיקים האלה, זה בכלל חברת הביטוח ולא אתם, אם עובדים נכון. אז קחו את זה בחשבון. זה בתביעות שמוגשות לבית משפט, גם בפסק דין, גם בפשרה. אם ההורה או הילד זכאי ל-X כסף, אז השופט או הפשרה יפסקו עוד 20% בערך שכר טרחה, ומהברוטו הזה העורך דין ייקח את הכסף שלו. עדיין רוב שכר הטרחה אמור להיות משולם על ידי חברת הביטוח. קחו את זה בחשבון בעניינים האלה, זה חשוב מאוד. טוב, בואו נראה, יש לי פה עוד כמה שאלות שקיבלתי. טוב, אז ככה, איך להגיש תלוש בזולת, מה בודקים, מה משמעות הניקוד שהתקבל לעניין הטבות וקצבה, אני חושב שעברנו על זה יפה. איך יודעים שיש אפשרות להגדיל צבר עילות, או לפחות לשמר את הקיים ולא להיפגע מהורדת האחוזים כי עילה אחת הגיעה לסיומה. אז צריך לבדוק את הדברים האלה. למשל, אם הילד הגיע לגיל 10 והיה לו על השגחה בגלל אלרגיה, אז לבדוק טוב לפני שמגישים בקשות חדשות, ולבדוק מה המצב הנוכחי. תמיד גם כדאי להתייעץ. כל עוד עורכי דין, יש עורך דין שמוכן לעשות לפחות את שלב הייעוץ בחינם, כדאי להגיע לפגישה, לשמוע את הייעוץ, ואחר כך להחליט איך ממשיכים הלאה. לגבי, שואלים פה מתי זה עילה מקבילה ומתי עילה נפרדת. אז אני האמת עוד לא נתקלתי בבעיות בעניין הזה, אבל אני אומר לכם שיכול להיות מקרים שביטוח לאומי שאתם רוצים לצרף 100 ל-100 או 50 ל-50 ל-50, עלול לעשות בעיות אם זה נובע מאותו ליקוי. אם ה-50-50-50 נובע מאותה בעיה, למשל מ-CP נמוך, אז הוא עלול להגיד, אתם לא יכולים לחבר את זה בגלל שזה בעצם אותו ליקוי. עד היום לא נתקלתי עם הבעיה הזאת, אבל זה עלול לקרות וצריך להתמודד עם העניין הזה. אוקיי, על הטפסים אנחנו עברנו. אוקיי, לגבי המעבר ממצב של ילד מיוחד, קצבת ילד נכה, לשלב הבא של גיל 18 ו3 חודשים, אז המעבר הוא בעיקר לשני מסלולים. נכות כללית צריך למלא, ובמידה והילד קיבל תלות, אז גם שירותים מיוחדים. שירותים מיוחדים זה למעשה התלות של המבוגרים. בודקים שם את הפעולות האלה של היום-יום
של המבוגרים, ובנוסף גם את היכולת שלהם להפעיל מכשירים חשמליים, לתכנן קניות, לעבוד מול בנקים, דברים כאלה, אבל זה מאוד מאוד דומה לתלות. אז קודם כל לגבי ילד שהגיע לגיל 18 ו3 חודשים והוא זקוק לעזרה בפעולות, אז כדאי להגיש גם שירותים מיוחדים. והסימן הראשון לזה הוא אם הוא קיבל תלות. אם הוא קיבל תלות, יש סיכוי גבוה שהוא יהיה זכאי גם לקצבת שירותים מיוחדים. התלות דרך אגב רלוונטית גם לנושא של הביטוח הסיעודי, כי אם דחו לו תלות או הוא לא מקבל תלות, אז זה מוזר איך מגיע לו ביטוח סיעודי. כלומר זה שוב, גם בביטוח סיעודי זה מלמד אותנו אם יש לנו על מה לדבר, אם באמת הילד הוא סיעודי. לגבי רטרו, אז לגבי כל העילות יש שנה רטרו, למעט עיכוב התפתחותי שזה חצי שנה רטרו, ותמיד תבדקו ממתי המסמכים הראשונים. כלומר לגבי למשל ילד על הרצף, אז זה לא מיום ההבחנה אלא מיום שיש סימנים, ותנסו תמיד לקבל את זה שנה רטרו, כלומר שנה לפני המועד שהגשתם בו את הבקשה. עכשיו כל עוד יש עוד אין הבחנה, תנסו לקבל את העילה בדרכים אחרות, דרך השגחה או כל מיני עילות אחרות, עד שתהיה באמת הבחנה. אבל שוב אני אומר, הרטרו הוא לא ממועד ההבחנה, אלא מועד שבו יש סימנים בחומר הרפואי, בבית ספר, שמצביעים על זה שהילד הוא על הרצף, שאפשר בהם ללמוד שהתחולה צריכה להיות רטרואקטיבית. מה בודקים בשר"ם? אני אמרתי, מאוד מאוד דומה לתלות. מעבר לגיל 18 אמרנו. איך להגיש החמרת מצב, זה בדיקה מחדש, דיברנו על זה. מאיזה גיל מכירים באוטיזם? זה מגיל 91 יום ועד גיל 18 ו3 חודשים. מישהו כתב, נשמח לקבל עצות להתנהלות מול ועדה רפואית בביטוח הלאומי, אליה הוזמנו לחידוש ההכרה בנכות לאחר גיל 6. נציין כי מדובר בילדה בתפקוד גבוה שבהתנהגותה ומעשיה ובוודאי בטווחי זמן קצרים לא תמיד ניכרים ליקוייה. בדיקה של מספר דקות ודאי יש בה חשש להטיית תוצאות האבחון. נכון מאוד, והרבה מקרים באמת נתקלים פה בבעיות. חשוב מאוד שהמסמכים, מאחר והילדה בכמה דקות לא משקפת באמת את מצבה ואת כל הבעיות, חשוב להצטייד בכמה שיותר אישורים מהמוסד החינוכי, מהרופאים ומכל מי שמטפל בה ומכיר אותה בחוגים, בכל מקום, כדי שהמצב האמיתי ישתקף פה. כמה שיותר מסמכים. בוועדה חוזרת בדרך כלל לא צריכים מחדש את האבחונים, רק מסמכים שמראים שבאמת המצב לא השתפר, לא השתנה, ועדיין העילה קיימת. מאוד מאוד חשוב להגיע מצוידים היטב במסמכים בתיעוד הרפואי. ערב טוב, אנו הורים לילד בן 2 ו7 חודשים על הרצף, דרגה בינוני. ורצינו לשאול לגבי דרגת הנכות, אנו חייבים להשגיח עליו השגחה צמודה כל שעות היום, אחרת יכול לפגוע בעצמו, ובנוסף לגבי הביטוח הסיעודי של הילד, האם ומתי ניתן לתבוע ובאילו מקרים. אוקיי, אז פה כמובן באמת צריך את הנושא של ההשגחה המלאה. לגבי הנושא, צריך להתעקש על העניין הזה. לגבי הנושא של הביטוח הסיעודי, אז כמובן שאם תגישו תביעה בגיל 2 ו7 חודשים, התביעה הזאת תידחה על חריג גיל. כי גם אם הביטוח הוא הביטוח הישן, אתם עשיתם אותו לפי הביטוח הישן, עדיין גם שם היה את החריג גיל של גיל 3. אז אם תגישו את התביעה לביטוח סיעודי לפני גיל 3, היא פשוט תידחה על הסף, ועצם הגשת התביעה תשמש כנגדכם לאחר מכן. אז עדיף קודם כל לחכות, אם באמת עשיתם את הביטוח כשהוא נולד, אז לפי התנאים הישנים, לפחות לגיל 3 פלוס, ולבדוק אז מחדש את המצב, האם ניתן להוכיח, האם ניתן להתגבר על החריג גיל. זה לא קל, אבל זה אפשרי בהרבה מאוד מקרים. אוקיי. אוקיי. האם הם מאפשרים לצאת עם הילד בוועדה עצמה?
לצאת עם הילד, לא הבנתי בדיוק את הכוונה, אבל אם זה מה שהתכוונתי אליו, אז אני אמרתי, אני מציע להגיע עם שני מלווים, ששניהם יהיו עם הילד בתוך הוועדה, וברגע שהילד מסיים את החלק הקצר שלו, בדרך כלל זה מאוד קצר, שאחד המלווים יצא, והשני יוכל לדבר בחופשיות על כל מה שהוא רוצה, וכן, הם נותנים את זה, תתעקשו, כלומר, אין סיבה שהילד יישב שם וישמע את כל הבעיות ואת כל הדברים שלא תמיד אתם רוצים להטיח את זה באוזניו, לא בריא ולא טוב. שינויים אחרי גיל 18, אז שוב אמרתי, עוברים מהמגרש של קצבת ילד נכה, מה שנקרא, בביטוח לאומי, לגמלת נכות כללית פלוס שירותים מיוחדים. אלה שתי האופציות שצריך לבדוק אותם. נכות כללית מאוד דומה. בנכות כללית צריך להוכיח נכות, בודקים שם נכות רפואית, להגיע לפחות ל-40% נכות בנכות כללית, ולהוכיח אי כושר עבודה של 50% לפחות. ובשירותים מיוחדים, כמו שאמרתי, זה כמו תלות של אנשים מבוגרים. אוקיי. אז בנכות כללית בודקים קודם כל את האחוזי נכות, ואחרי זה את אי כושר העבודה, כמה הנער נפגע לו כושר העבודה. זה המסלול הראשון, ובמידה והוא צריך גם עזרה בפעולות היומיום, לזה נועד השירותים מיוחדים. גם שם יש ניקוד, ומקבלים את זה. זה שתי קצבאות שאפשר לקבל במקביל, נכות כללית ושירותים מיוחדים. נכות כללית אפשר לקבל אם הנער מרוויח פחות מ-7,522 שקלים בחודש. שירותים מיוחדים לא מוגבל בעבודה. התוספת של 50% שיש שני ילדים נכים, זה רק שהם תחת אותה קורת גג. אם אחד מהם גר בפנימייה, התוספת מתבטאת לשניהם? לא, התוספת לא מתבטאת לשניהם. הילד שנותר בבית מקבל את הקצבה המוגדלת, כמו ילד שמעל גיל 18. איך מתייחסים למצב שהילד תלוי בהורים, אבל אין עומס טיפולי? תלוי בהורים, אם הוא במצב של תלות, אז הוא מקבל את זה במסגרת נושא של התלות, אם זאת הכוונה. שוב, חשוב שתראו את הטבלאות של התלות, שתנקדו אותם לפי הגיל, ותראו לכמה נקודות אתם מגיעים, ולפי זה מה מגיע לכם. אם אני אוכל להרחיב לגבי מעבר לגיל 18, כל התהליך ומה חשוב, אבחון מחדש, ממי וכל הזה. לא הייתי עושה אבחון מחדש בגיל 18, הייתי בא עם המסמכים הגולמיים של הטיפולים, של כל מה שקשור בעניין הזה, מצרף אותם לנכות כללית, ובמידה ומגישים גם שירותים מיוחדים, אז כמובן גם לשם, ורואה לאיזה תוצאה מגיעים, ורק במידה ונדחית אחת התביעות, אז לבדוק את זה, אם יש צורך בחוות דעת או משהו כזה. חבל על הכסף. הרבה ילדים שקיבלו ילד נכה בתור נערים, יוכלו לקבל את הקצבת נכות כללית ושירותים מיוחדים. שוב, ילד נכה, הוועדות של גמלת ילד נכה לא קובעות נכות רפואית, אלא אחוזי קצבה. ועדות של נכות כללית הן קובעות נכות רפואית, לפחות 40% צריך שם, ואז עוברים לפקידת שיקום שבודקת את כושר העבודה. זה מסלול אחר, הרבה פעמים נוח יותר האמת. ושירותים מיוחדים זה ממש דומה לתלות. לגבי תהליך מול האפוטרופוס בגיל 18, אז במידה והילד לא אחראי לנהל את ענייניו, אז כדאי לפנות לבית משפט לענייני משפחה ולהגיש בקשה למינוי כאפוטרופוסות, על מנת שהוא לא יסתובב בעולם ויוכל לחתום על כל מיני דברים וכל מיני דברים מהסוג הזה, אלא להגן עליו בקטע הזה. מבחינת חשבון בנק, אפשר לפתוח חשבון משותף עם הילד ולהתנות את זה בבנק, שכל דבר יהיה תלוי גם בחתימה שלכם, אם יש צורך בזה, ואז לראות שכספים לא מאבד כספים לכל מיני מקומות לא רצויים. היום כבר בן 6 ועדיין לא הולך עצמאית ולא מדבר, אז שני מסלולים. אחד זה קודם כל מבחינת העילות,
כמובן שיש פה את כל העילות של הבעיות בדיבור, וצריך גם לבדוק מה הבעיה, ממה זה נובע כמובן, ולפי זה לפעול למצות את התביעה בגין העילות, ובנוסף להגיש תביעה של תלות, על מנת שגם נושא התלות ייבדק, כי נראה שיש פה בסיס לעניין הזה. עד מתי אפשר לדחות את ההחלטה על תביעת ביטוח סיעודי? במקרה שהילד סיעודי מלידה, אבל אולי בעתיד ילך, איך מחליטים אם לתבוע? אם יש סיכוי שהילד יצא מהמצב הסיעודי, אז להביא אישורים שהוא יצא מהמצב הסיעודי, וזה בהחלט יכול לעזור בעתיד. יש מקרים שפנו לדרך אגב, וחברת הביטוח דחתה תביעה כי אמרה הילד לא סיעודי. אמרתי להם תעצרו, אין בעיה, שמרו את זה, הילד לא סיעודי, את החריג גיל הם כבר לא יוכלו לטעון בעתיד. יותר טוב להחזיק את האישור הזה מאשר להתחיל לריב איתם. הבן שלי בן 6 ו8 חודשים, מובחן עכשיו עם אוטיזם. האם עדיף לחכות עם הגשת התביעה עד שיהיה בן 7, או שמה שקובע זה תאריך האבחון? לא, אין שום סיבה לחכות. לראות רק שיש 2 אבחונים לפי החוזר מנכ"ל, ולהגיש את זה, חבל על כל יום, כי אולי ברטרו תיפגעו, ושוב, הרטרו הוא לא ממועד האבחון, למרות שביטוח לאומי הרבה פעמים ירצה, זה לא. זה מהמועד שיש אישורים שהיו תסמינים שהוא על הרצף. אפשר, ולהתעקש לנסות לקבל עד שנה אחורה. דרך אגב, בחוק הסמיכו את שר הרווחה, בעיקר מתוך מחשבה על הילדים על הרצף, לקבוע רטרו יותר משנה אחת. עד היום אף אחד משרי הרווחה לא עשו שימוש בסעיף הזה, למרות שבתי המשפט, בית המשפט העליון גער בהם, אמר שזה לא ייתכן שהם לא עשו שימוש בסעיף הזה, עד היום לא בוצע. אולי נטפל בזה בעתיד, אני מקווה. ציינתי כרגע שתלות מחליף עיכוב התפתחותי מגיל 3. האם העילה של השגחה מלאה ממשיכה גם לאחר גיל 3? והיא בכלל לצד העילה של התלות? חד משמעית, כן. השגחה ממשיך עד 18 ו3 חודשים. כיצד מתנהלים במקרה של הבחנה של תסמונת נדירה, כאשר מדובר במקרה של בין 50 ל-100 בעולם? טרם ברור התמונה מלאה, בעיקר בעיות במערכת העצבים של מודל של נדירה. מגישים, מביאים המומחה שמטפל בילד, אישור על התדירות הזאת, וגם על העומס טיפולי, ונשמע לי בסיס טוב לתביעה. אם מבחינת הניקוד בתלות יש 100% קצבה, אבל יש עוד עילות כמו כבד שמיעה ועיכוב התפתחותי, זה יכול להגיע מצטבר ליותר מ-100%. היום הוא מתחת לגיל 3, 188 בגלל השגחה מלאה, לקות שמיעה ועיכוב. אז שוב, כמובן שזה יכול להגיע יותר מ-100%, כי זה לא 100% נכות רפואית. ואחוזי קצבה, אין שום בעיה להגיע גם ל-188, 235, אז בהחלט כן אפשר לקבל יותר מ-100%. בגיל 3, העיכוב התפתחותי ירד, צריך לראות איזה עילה להכניס במקומה. אשמח למידע אודות הבחינה החדשה בהגיע הילד לגיל 3 מבחינת הניקוד בעניין תלות בזולת. כמו כן אשמח למידע לגבי קצבת ניידות, האם יש כפל עם קצבת הנכות וכיוצא בזה. אז ככה, לגבי בחינה חדשה בהגיע ילד לגיל 3 מבחינת הניקוד בעניין תלות בזולת, אז פשוט להיכנס לטבלת תלות כמו שהסברתי, לעבור על גילאים 3 עד 5, לראות את הניקוד שיש לילד שלכם על כל נושא ונושא ולראות לכמה מגיעים. לגבי קצבת ניידות וכפל עם קצבת הנכות, אז קודם כל, אם מדברים על נכות כללית, אז אפשר לקבל ניידות ונכות כללית בלי שום בעיה. מבחינת גמלת ילד נכה, זה מותנה במספר תנאים. צריך לקבל אחוזים גבוהים בניידות, וגם שהוועדה תקבע שהילד זקוק לכיסא גלגלים, ואז אפשר לקבל גם את גמלת ילד נכה, וגם את קצבת הניידות במקביל. במידה ויש מסמכים של רופאה התפתחותית ונוירולוגית ילדים מטעם מכבי ואבחון פרטי, נעשה אבחון פרטי כי אין תורים בקופה והרופאה ביקשה לבצע דחוף, שניהם קבעו אוטיזם. למה בכלל מזמנים לוועדה? שאלה מעולה, אני מסכים איתה ב1,000,000%. לצערי ביטוח לאומי פעם הוא היה מכבד את האבחונים האלה, היום פחות, הרבה פחות. סיכונים סבירים שיזמינו. למה? כי הרופא רוצה להתרשם מהילד, ולצערי בשתי דקות שהוא יראה את הילד שם, הרבה פעמים יהיו לו חשדות כאלה או אחרים. נקווה שלא.
להגיש ולהתמודד עם זה, גם אם יהיו בעיות. אני מסכים שזה לא היה צריך להיות ככה. אין שום סיבה שההורים ישלמו על זה שהם חושדים ברופאים. אם יש מאבחן שהוועדה או ביטוח לאומי חושדים בהם, שיפרסמו את זה לציבור, שההורים לא ילכו למאבחן הזה. כל עוד זה לא קרה, מאבחן הוא אדם שצריך לסמוך עליו ולקבל את דעתו, אלא אם כן הוכח אחרת, ואם הוכח אחרת, תעדכנו את ההורים. מסכים לגמרי. אשמח להסבר לגבי מעבר מנכות ילד לנכות כללית. פה. טוב, אני חושב שדי עניתי על הכל. אני אעשה עוד מעבר היום ומחר. אני מתנצל אם פספסתי פה איזושהי שאלה. אני לא אשאיר אף אחד בלי תשובה, אני אענה אפילו בכתב. אני אקדיש את זה. אוקיי, רגע, נראה פה זה. 80% ניידות או כיסא גלגלים זקוק ומשתמש ומרותק כן, תודה אבי. לגבי מה ששאלו, לקבל ניידות וילד נכה במקביל צריך 80% בניידות או כיסא גלגלים, והוועדה צריכה לקבוע שהוא זקוק ומשתמש או מרותק ואינו מסוגל לתפעל את כיסא גלגלים, וזה נותן כפל קצבאות. אז אפשר גם וגם במקרים שהם מהסוג הזה והם על הצד הקשה יותר. מתי להגיש נכות כללית ושר"מ? בגיל 18 או לחכות ל-18 או 3 חודשים? אני חושב שכדאי להגיש את זה כבר בגיל 18, חבל על ההמתנה, כדי שכשהילד מגיע לגיל 18 ו3 חודשים כבר יהיה רצף, שלא יהיה תקופה שהוא מפסיק לקבל קצבה. זהו, אני אעבור עוד היום ומחר על כל השאלות ממש, ואני מבטיח לענות על כולן ולא לפספס שום דבר. ואני מודה לכם על ההקשבה, ואני מאחל שיהיה טוב לכולנו ולמדינתנו האהובה, ושנתראה בשמחות. תודה לכם.